צרידות יכולה להיווצר כתוצאה מסתם צינון, אבל צרידות היא גם אחד התסמינים לסרטן הגרון. על התסמינים, האבחון וסוגי הטיפולים, אני רוצה לדבר עם דוקטור אבי חפץ, שהוא מנהל היחידה לכירורגיה ואונקולוגיה של ראש צוואר באסותא. שלום דוקטור חפץ. שלום וברכה. חוץ מצרידות, אילו עוד תסמינים יש לסרטן הגרון? הצרידות היא באמת הסימן הראשוני כשמדברים על סרטן של מטרי הקול. הגרון כולל גם אזורים מלבד מטרי הקול, ואז צרידות לא תהיה הסימפטום הראשוני, אלא לדוגמה כאב בבליעה, דימום בזמן שיעול, כאב מקרין לאוזן שהרבה פעמים נובע מגידול בבית הבליעה האחורי בגרון, וגוש בצוואר שיכול תמיד להראות על איזושהי התפשטות של הגידול לצוואר ישירה או דרך בדוקות לימפה. ואיך באמת בודקים את התסמינים האלה? אז הבדיקה המדויקת ביותר היא בדיקה גופנית של רופא, כולל מישוש הצוואר, וכולל כיום בדיקה עם סיב אופטי שמוגדר בעצם דרך האף או דרך הפה, לא משנה, יש כל מיני סוגים, והסתכלות ישירה על מטרי הקול, על הגרון, על בית הבליעה, וההבחנה של הגידול הזה בדרך כלל די פשוטה בהסתכלות ישירה כזאת. ההסתכלות הזאת יכולה לתת גם אינדיקציה האם מדובר בגידול שפיר או ממאיר? הרבה פעמים ההסתכלות מספיקה כדי שאנחנו נדע, אבל בוודאי שהשלב הבא יהיה ביופסיה, או אם אפשר במרפאה או בדרך כלל בחדר הניתוח, ונטילת רקמה לבדיקה. סוגי הטיפולים. אז פה אנחנו נחלקים לגידולים מוקדמים וגידולים מאוחרים וגידולים מאוחרים מאוד. בגידולים המוקדמים יש לנו בעצם שתי אופציות. האופציה הראשונה היא קריטה חלקית של הגידול באמצעות לייזר. אפשר לעשות את זה היום לגידולים שהם מוקדמים פלוס מה שנקרא, והחולה יום אחרי זה כבר אוכל, שותה, מדבר ויכול בעצם ללכת הביתה. האופציה השנייה היא קרינה חיצונית שניתנת שוב ממוקמת לאזור של מטרי הקול בדרך כלל, שזה המקום השפיח. קרינה נמשכת כשבעה שבועות, אבל חוסכת בעצם את הצורך בניתוח במקרים מסוימים. אבל כמה זה פוגע במטרי הקול, דוקטור חפץ? תלוי בגידול. אם הגידול הוא מוקדם, אפשר לעשות קריטה עם איכות קול טובה אחרי זה. אם הגידול הוא קצת יותר מתקדם, איכות הקול תהיה כנראה יותר טובה אחרי קרינה. אלה הגידולים המוקדמים. כשאנחנו מדברים על גידולים מאוחרים, האופציה זה קריטת גרון מלאה או תת מלאה מול כימותרפיה וקרינה. שלכל אחד יש את היתרונות והחסרונות שלו ואת האינדיקציות שלו. תן לי דוגמאות ליתרון וחיסרון בכל אחד מהם. היתרון של הקרינה הוא קודם כל למנוע קריטת גרון מלאה. קריטת גרון מלאה אומר שבן אדם נושם בעצם דרך חור שיש לו בתחתית הצוואר, שהקנה מחובר אליו, זה הקנה, זה הפתח של הקנה. אם לא נעשה פרוטזת דיבור, מה שאנחנו עושים היום רוטינית, הוא לא יוכל לדבר בעצם. וגם אם נעשה, החור הזה מאוד מפריע, הוא בעצם הדבר שמוריד בצורה משמעותית ביותר את איכות החיים של החולה. החיסרון של קרינה הוא שלא כל החולים מגיבים לה, איכות החיים אחרי קרינה נפגעת גם בגלל הקרינה המקומית במינונים גבוהים, וכשהמחלה חוזרת, במקרים שהמחלה חוזרת, עבד לנו נשק הקרינה והכירורגיה היא הרבה יותר קשה והרבה פחות מוצלחת. לכן צריך לדעת איזה חולה לנתב לקרינה בכימותרפיה, ואיזה חולה מוצדק להוציא מראש את הגרון, לתת קרינה במינונים קצת יותר נמוכים אחרי זה, ולהציל אותו בעצם ממנו. כמה נפוץ סרטן הגרון בישראל? סרטן הגרון לא נדיר, זה סרטן שקשור לעישון, וזה סרטן שבעקבות המודעות לעישון בארץ ובכלל בעולם המערבי, השכיחות שלו יורדת. הוא מהווה כאחוז או 2% מגידולים המהירים באופן כללי בראש צוואר, אבל בדרך כלל היתרון זה שהסרטן מתחיל הרבה פעמים על מטרי הקול, והחולה מגיע כשהצרידות קלה אפילו לבדיקה והוא מזוהה מיד. ולכן תופסים אותו הרבה פעמים בשלב מוקדם, ואפשר לטפל בו ולהציל חיים עם לייזר או עם קרינה ממוקמת, כמעט בלי תופעות לוואי. אלה בשורות טובות. תודה רבה לך, דוקטור אבי חפץ. בבקשה.